את מוכנה? אני מוכן. אתה מוכן? ברור שאני מוכן. אני הבאתי את החיזוק פשוט. בדיוק, את הבאת החיזוק. ברור שאתם חייבות חיזוק בשביל להתמודד איתנו הגברים. אל תעוף על עצמך. אז קודם כל, אני אגיד אחר הצהריים מעולים למדריכת החיים והמאמנת האישית ליגד גרנית פורט. היי יוש! היי אבי, מה קורה? מעולה פלוס. עכשיו, את מבינה, היא לא יכולה עליי לבד, היא חייבת לצרף אותך לשיחה. עכשיו, אני רגע אסביר למה. כי אני קיבלתי בסוף שבוע איזה מסרון מחברה מאוד טובה בוואטסאפ. אמרתי, בוא'נה, זה נראה מדליק. יאללה, אני מעלה את זה לדף הפייסבוק שלי, וזה הולך ככה, אוקיי? הסוד לניסויים מאושרים זה בדיוק כמו הסוד לדיאטה טובה. סתמו את הפה ותסבלו בשקט. זה מה שכתבתי. ורות באשר, מה פתאום? לא יכול להיות דבר כזה. כן יכול להיות דבר כזה. לא. למה? ככה, כי אמרתי לך, מי שסותם את הפה וסובל, סימן שהוא לא בניסויים מאושרים. אני חייב אבל רגע למען הגילוי הנאות, ליגד, להגיד שאני את הסטטוס הזה קצת שיניתי, אוקיי? כי הוא קצת... יפה, למה? למה שיניתי? כן. כי זה נראה לי יותר מגניב, אוקיי? במקור, הסוד לדיאטה טובה זה בדיוק כמו הסוד לניסויים מאושרים, שזה אותו דבר בסופו של דבר. סתמו את הפה ותסבלו בשקט. איך שלא הופכים את זה, זה אותו דבר. נכון. יופי, ליגד, מה את אומרת? לא, אני שואלת אותך כמה אתה מאמין בזה מ-1 עד 10. קודם כל, צריך לסתום את הפה ברגעים מסוימים. אני מאמין שלא צריך לשתוק בכלל, אבל אני אגיד לך מה הבעיה, אני קיצוני בדעות שלי בסיפור הזה. כי אני יודע שאם על כל דבר היא תגיד או הוא יגיד, תהיה מלחמת עולם, וכולם יסבלו מהסיפור הזה. אז יש רגעים שצריך לסתום את הפה ולסבול. עכשיו רות אומרת, מה פתאום? אז אם הוא יסתום את הפה ויסבול, הוא לא יהיה מאושר והוא יתפוצץ מבפנים, ואז הלכה עליו. נכון. אני אזרום איתך עם האנלוגיה של הדיאטות. אתה מכיר את הדיאטות האלה שאתה אוכל נגיד רק פחמימות, או רק חלבונים, ואסור לך את זה ואסור לך את זה, ואתה צריך באמת לסתום את הפה. נכון. מה קורה לאנשים בדיאטות האלה בסוף? מה? הם מתפרקים לגמרי והם רוצים דווקא את מה שהם לא אוכלים. וגם הם הולכים ודופקים כאילו כמו בבולמוס מטורף מכל הבא ליד. אז אם ניקח את האנלוגיה הזאת של האוכל, על זוגיות, אז מה בעצם קורה לאנשים ששותקים ולא מדברים? עפים אחד על השני. ולא מתקשרים את מה שהם מרגישים? כן. הם הולכים לבופה. הם הולכים לבופה, הבנתי. לא, בסופו של דבר הם עפים אחד על השני, אבל את לא מאמינה באמת שיש רגעים ליגד, עכשיו בשיא הרצינות, שלא צריך להעיר על כל דבר, שצריך לדעת להתאפק, וכן רות, תקראי לזה איך אתה רוצה, אבל צריך לדעת לסתום את הפה. רגעים מסוימים, אמרת. רגעים מסוימים זה לא אומר כל חיינו כתור נשואים באושר. וזה גם לא אומר לסבול בשקט. אני יכולה להתאפק ולא לסבול. ליגד, אני יכול להגיד לך שיש לא מעט אנשים שסובלים. מה לעשות? אולי את לא רוצה לשמוע את זה, וזה לא נשמע רדיופונית יותר מדי נחמד. אבל אז הנישואין לא מאושרים. רגע, קודם כל אין לי בעיה להגיד את זה שאנשים סובלים, כן? אני עושה כסף לאנשים סובלים. בוא לא נתייפייף פה. אבל אני רק אומרת שאפשר להתאפק. תראה, נראה לי מה שאתה מתכוון, בוא אני אעזור לך לנסח את הסטטוס המקומם שלך, כי באמת הצלחת לרשום משהו יותר מקומם ממני, וזה קשה, אוקיי? לא, אבל אמרתי בתחילת דבריי, ליגד, שאת הסטטוס העבירה לי חברה טובה. אוקיי? אז זאת אומרת, בסופו של דבר, זה גם מגיע מכן, אנשים, לא מאיתנו הגברים. לא, אבי, אתה פרסמת ואתה גבר. אנחנו על זה, מי שמפרסם. כן, איך אתה מתיר, אתה יודע, זה היה כל כך אופייני לגבר. בדיוק, להפיל את האשמה. מה אני אכפת? תריבו ביניכם. נכון. באמת, אתה יודע משהו? עדיף שעכשיו אתה תשתוק. אוקיי. כי פשוט אתה מסבך את עצמך פה במשהו חבל על הזמן, וזה מחיר גבוה מדי בשביל לייק. הבנתי, טוב. בוא אני אעזור לך להגיד את מה שאתה מנסה להגיד. טוב. לא, אין לי, אני לא מנסה, אני פרסמתי סטטוס וזהו. כל אחד הבין מה שהוא רוצה מהסיפור הזה, מה את רוצה ממני? נו, מה, פשוט. בוא אני אעזור לך. אוקיי. אני חושבת שהכוונה האמיתית זה לבחור את המלחמות שלנו בחוכמה. הנה, אני מקבל SMS, אני מסכים איתך, אני איתך. בבקשה. זהו, זה בגלל שזה אני מסכים איתך. זה גבר שלך. ברור. זה לא בחורה. לא חשבתי אחרת. אתה יודע מה אני מקבלת עכשיו? עזוב. נו, מה? זה לא תחרות, עזוב. אוקיי, תבחרו את המלחמות שלכם, זה מה שאת אומרת לי.
כן, מה זה לסתום את הפה ולשתוק? יש רגעים שבאמת צריך להבליג, ויש רגעים שצריך להגיב, וצריך לבחור את הרגעים האלה בחוכמה, ואני לא מאמינה בשתיקה וסבל, אני חושבת שזה באמת הפתח לפורענות. מה זה לשתוק ולסבול? למה? אם אתם תסתמו, לא תאירו על כל דבר, סביר מאוד להניח שהניסויים שלכם יהיו יותר רגועים ומאושרים, פשוט מאוד, מה את רוצה? עכשיו רגע, אמרנו שיש בעיה שלא כל אחד בנוי לסתום את הפה, אנחנו מבינים את זה, ליגד, אנחנו יודעים. לכן יש לו מלחמות. לכן יש לו מלחמות. בסדר, נכון שלא כל אחד בנוי לסתום את הפה, אבל אני לא חושבת שאף אחד בנוי לסתום את הפה באופן גורף לנצח. אני לא חושבת שזה גם נכון. מה, ליגד, את לא... בסוף זה מתפוצץ. ליגד, את לא מכירה את אלה שאומרים, עזוב אותך, אני לא אגיד שום דבר כי אני לא רוצה לפתוח כאן מלחמת העולם? את לא מכירה את אלה? כן, סבבה, אוקיי, ומה קורה? אז הוא מעדיף להיות בשקט, שהכל יהיה על פני השטח רגוע, מבחינתו, בסוגריים, זה נקרא אושר, והוא ממשיך הלאה. עד שיום בהיר אחד הוא יקום וילך. אבל אולי זה גם יגיע עוד 40 שנה, מי יודע? סבבה, אז אם ככה זה לא הסוד לניסויים מאושרים. כן, אבל ניסויים מאושרים זה במרכאות, ליגד, במרכאות. נכון, אבל את המרכאות הוא הוסיף רק אחרי ויכוח מקדים איתי. נכון, אני מודה, אני מודה. כשאני שלחתי לך את הצילום של הסטטוס עם התגובות... מה זה, עבודת מילוש עשית עליי, חיים שלי, מה קרה? כשאתה מקומם, אתה מקומם, אני צריכה, אתה יודע, יש לי אנשי מקצוע שאני צריכה אבל ליגד, בואי רגע נודה, הצליח לי, אנחנו מדברים על זה, אנחנו מעצבנים פה כמה אנשים בדרך, הכל בסדר. ותראה, וזה מאוד משמח אותי באופן אישי לדעת שאתה מהסובלים והשותקים. קודם כל... לא, זהו, שהוא עדיין לא מהסובלים והשותקים. אני לא מהסובלים, וזאת בדיוק הבעיה שלי בחיים, שאני לא מהסובלים ולא מהשותקים. אז הכל בסדר, אז הכל בסדר, למה את בטח סובלת ושותקת. בואי רגע נדבר עלייך, מה אכפת לך שלנו עוד דקה וחצי? מה את אומרת? את מהסובלים והשותקות? ממש לא. אני מהסובלות והחופרות. אוי אוי אוי, שזה אגב חמור יותר. לא, אלה שאוכלות הכבד זאת בעיה. נורא, אני חופרת עד דוב דם. נו, ותגידי, ואת באמת מצפה שגבר נורמלי יכיל את זה? למה? מה עשינו רע בחיים האלו? לא, אין לי ציפייה כזאת. זה שאני חופרת זה לא אומר שהוא... הנה עוד אס-אמס, כותב לי חבר, גם אני מסכימה. בבקשה. חבר, גם אני מסכימה. כן, בכוונה, וסמייל. עזבו, אתם תפסידו כאן שתיכן, זה לא יעשה, תביא את מי שאת רוצה. לא. שי רובי, מה אתה רוצה להגיד? גם אתה מסכים? אין בעיה. תראה, אם אתה מסוגל לשתוק, אחלה, אני לא מסוגלת, מה תעשה לי? אני לא מסוגלת. לא, אבל גם מצד אבל ליגד. גם עם כל הכבוד, לא צריך שבחורה או גבר, לא משנה עכשיו, מבחינתי זה אותו משקל, יאכלו אחד לשני את המוח כל היום על שטויות, לא צריך, לא צריך. בסדר, אז בשביל זה צריך איזון. מה? אבי, אתה יודע מה הכי טוב? מה הכי טוב? ולכתוב. לכתוב? כן, אהובי היקר, היום כשהשארת את גרבך המסריחות בסלון, ענק. גרמת לי להרגיש שאתה מזלזל בי. אגב. וכתוצאה מכך, בלה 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 בלה. ענק ויותר חודר, איך אני איתך? נו כן. ואת משאירה לו את זה על הכרית בלילה? בבוקר? לא, אני שולחת לו מייל. בוא תקשיבי, זאת 2017 כבר הגיעה. היא שולחת לו מייל. בוואטסאפ. כן, זה כבר התחיל. באמת, כי להעיר זה פשוט לא עוזר, וזה יותר אנטיגוניזם. ואם משהו חשוב, אז כאילו כדאי להביע את זה. אז אם אנחנו רגע נסכם את הסטטוס המעצבן. הנוראי שלך. לא, כן, שלך ששלחה אותו חברה, אבל בקטנה אני לא מחפש אתה פרסמת אותו. האחריות היא שלי. בדיוק. אני פרסמתי, לא היא, אני פרסמתי. אז תפסיק להאשים את החברה הזאת. הסוד לניסויים מאושרים זה בדיוק כמו הסוד לדעת הטובה, סתמו את הפה ותסבלו בשקט. אתם לא חייבים. אלוהים ישמור. זה הסיכום של הסטטוס, אלוהים ישמור? כן. אוקיי, סבבה. מה לעשות? אם תסתמו את הפה ותסבלו בשקט, בטוח לא יהיו לכם ניסויים מאושרים. והכי טוב, כמו שאמרה פה ליגד, תכתבו את זה. כן, בדיוק. אוקיי, וואטסאפ לא הולך, רק מייל את אומרת. מייל הכי טוב. מייל הכי טוב. או שתכתוב את זה בפייסבוק. ליגד, אני מאוד מקווה שעזרת לרות. עזרה, בטח. עזרתי לך ואתה אפילו לא שמת לב. איך יכול להיות? אבל אני אומר לך שלרגע, אני אין לי בעיה לחיות עם הסיפור הזה ככה תענוג. אני לא זה שיסתום ואסבול בשקט, כי אני לא אסבול, נקודה. אוקיי. בהצלחה, מאמין. תאמיני לי, הוא יהיה מאלה שיוכלו לזוגתו את הכבד. נכון. אגב, המחקרים אומרים שגבר ממוצע ביום, ליגד, זה אמיתי, גבר ממוצע ביום מוציא 7,000 מילים, אישה מוציאה 20,000, אבי ריבי מוציא 30.
פשוט, נו מה? מאמינה לך. אני אומר לך, אני לא אוהב את הכבד לאנשים כשצריך, מה הסיפור? גם כשלא צריך. גם כשלא צריך. נכנעתי, אני איתך. אני שולחת לך עכשיו SMS, גם אני איתך. ליגד, תודה רבה, חיבוק, יקירה. בכיף, בשמחה, נשיקות. להתראות, ביי ביי. רות באשר. כן. הסיכום שלך, מהר. כבר סיכמתי, אמרתי באמת, עכשיו ברצינות, אם אתם רוצים, לדעתי, נישואין מאושרים, אל תסבלו ותסתמו את הפה, תשקלו מילים פשוט, זה הכל. אוקיי. או שתשקלו מילים, או שתרגישו סובלים. או שתרגישו סובלים.